פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים בליל עשרה בטבת, יום שבו התחיל המצור על ירושלים. יום שבו התחיל המצור על ירושלים, ואנחנו מובטחים, בספר יזכיה כתוב שעתידים הימים האלה להיות לששון ולשמחה לכל בית ישראל. אנחנו כבר מתחילים לראות את הששון ושמחה הזה. יש בו כמה דברים ביום הזה. אחד הדברים שמוזכרים, שעזרא הסופר מת ביום הזה, וגם תרגמו את התורה ליוונית. עזרא הסופר מת, ועלינו זה היה צער גדול, מכיוון שהיה שקול כנגד משה רבנו. כך כתוב עליו. הוא גם העלה את ישראל מבבל, וגם חיזק אותה מאוד בשמירת התורה, כיוון שכשהם עלו מבבל, היו שם הרבה בעיות. לא ממתת שערי תומה, אבל היה הרבה בעיות. ותרגום התורה ליוונית, מה רע בזה? לכאורה, טוב, שלמדו תורה, מה רע? כתוב שכשבני ישראל נכנסו לארץ, תרגמו את התורה ב-70 לשון. זאת אומרת, זה טוב. כך שואל רבי יוסף חיים, גאון מזוני ותפארתנו, מה רע? למה כתוב שהיה העולם חושך שלושה ימים? ועונה תשובה עצומה. כתוב מפני היד שנשתלחה במקדשך. 14 פסוקים הם שינו בתרגום השבעים. 15 שינויים, 14 פסוקים, יד גימטריה. למה שינו אותם? כי לא מתאים לתלמי שיכתבו בתורה ארנבת, כי לאשתו קוראים ארנבת. ראש סיכה מה שקורה. מה, כתבו ארנבת בתורה בגלל אשתך? אבל זה שיש למישהו ראש מצומצם, איך תסביר לו? אבל מבחינתנו זה אסון גדול, שאדם עם ראש מצומצם, ראש סיכה, הוא ישנה את התורה לפי איך שהראש לא נראה. במקום לכתוב בראשית ברא אלוקים, כותבים אלוקים ברא בראשית, כי אנשים עם ראש יווני, אלילי, טיפשי, את התורה הקדושה העליונה משנה בגלל השטות של תלמי, על זה היה העולם חשך שלושה ימים. לעתיד לבוא, התורה תהיה בשלמותה, ואיך שהיא בשלמותה, אנחנו נבוא, לא לכופף את התורה על הראש שלהם, אלא הם יכפפו את הראש שלהם בתורה. ואז מלאה הארץ דעת השם כמה מלאה מכסים. ועל זה היה תרגום התורה ביוונית, בתרגום התורה שתרגמו בכניסה לארץ, חקקו אותה בסלע. למה חקקו אותה בסלע? אין שינוי. כמו שהיא, זהו. לא משנים את התורה לפי הראש של היוונים, לא לפי הראש של הרומאים, לא לפי כל אחד והראש שלו. אני מקדים את הדברים האלה, כי אנחנו רוצים בשיעור הזה עכשיו לדבר על דבר פלא גדול שיש בעם ישראל, שזה הדף היומי, שכל אחד ודאי שמע ודובר כמה אלפים ורבבות מעם ישראל, מתמידים 7.5 שנים בלימוד דף יומי, גם במקום הזה כבר פעמיים. הרב בן אוליאל עשה סיום, ובכל הארץ יש, אני אתמול הייתי סיומי ש"ס. כל מיני מקומות בארץ, ובוודאי מלבדי יש עוד עשרות אחרות. ואנחנו נלמד כמה הלכות שקשורות לדף היומי. זה יהיה, שיעור הזה ילחות לדף היומי. אז נתחיל משהו מהפרשה, דבר שאבא עליו השלום היה רגיל לומר אותו, בפרשת ויחי שקשור ללימוד תורה. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור שיעקב סיכל את ידיו כדי לברך את הבנים של יוסף, נכון? שם את יד ימינו על ראש אפרים ולא ראש מנשה.
הוא אומר לו, לאבא שלו, זה הבכור, שימי מנחה על ראשו. אומר לו יעקב ליוסף, ידעתי בני, ידעתי. גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל. יעקב, למרות שעיניו כבדו מזוקן, הוא רואה יותר טוב ממי שעיניו פקוחות מיוסף. הוא אומר לו, אני רואה למרחוק. מה זה למרחוק? הוא רואה כמה מאות שנים קדימה. כן? ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים. אחיו הקטון, מי זה? זה אפרים, אומר רש"י, שעתיד יהושע לצאת ממנו, שינחיל את הארץ וילמד תורה לישראל. אומר, הרב היה אומר, זה שיש שילוב כזה, שגם כיבוש ארץ ישראל, וגם לא מלמד תורה, הוא מלמד תורה לעם ישראל, זה עושה קידוש השם בכל הגויים. מתי? בשעה שהוא ימיד חמה בגבעון וירח בעמק איילון, זה עשה קידוש השם בכל העולם כולו. לכן מעלתו גבוהה, ולכן יעקב שם את ימינו על ראשו. אנחנו בדור הזה. אנחנו בדור שגם נוחלים את הארץ, ומיישבים את הארץ, וגם לומדים תורה. אנחנו בחי וברך ישראל אמור, ישמחה אלוהים כי אפרים וכם מנשה, באמת מגיע לה, במיוחד למי שגם עסוק ליישב את הארץ, וגם לכבוש את הארץ, וגם ללמוד תורה, אשרה ואשר חלקו. עד כאן ההקדמה, עכשיו כמה הלכות. יש פסוק אומר, שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום, למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב הישר בעיני השם. שימו לב לפסוק, הפסוק אומר, תשמור ותשמע את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. יש מצווה לאדם ללמוד את התורה, את כל התורה. זה עניין של הדף היומי, כן? שתקיף את כל התורה. שיהיה לך היקף כל התורה. תכף נדבר על הפרטים, מה זה כל התורה. הרי ארוכה מארץ מידה. יש את התשובות של רבי אדמור הזקן, נגיע תכף. וכמה התורה חוזרת על זה הרבה מאוד פעמים, על החיוב ללמוד ולזכור את כל התורה כולה. רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, ותשכח את הדברים אשר ראו עיניך. אל תשכח. תזכור את כל מה שכתוב בתורה. וגם, כי אם שמור תשמעו את כל המצווה הזאת אשר אנוכי מצווה אתכם לעשות. זה מופיע בספר דברים לפחות 8 פעמים. מכאן למדו חכמים. שמא תאמר, הרי נלמד פרשה קשה ומניח את הקלה. יש כאלה אומרים, פחות קלות, למה בשבילי? אני למד את הסוגיות הכבדות. תלמוד לומר, כי לא דבר רק הוא מכם, כי הוא חייכם. שלא תאמר, למדתי הלכות דיי. תלמוד לומר, כל המצווה, מצווה, המצווה, כל המצווה, מה זה כל המצווה? למוד מדרש, הלכות ואגדות. זאת אומרת, החובה על אדם ללמוד גם את זה, גם את זה, גם את זה. וכן הוא אומר, כי לא על הלחם לבדו יחיה, אדם זה כבר דרשה. זה מדרש, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם להלכות ואגדות. אדם צריך ללמוד את כל מוצא פי השם. מדרש, הלכות ואגדות. וכך כותב האדמו"ר הזקן, אני אקרא לכם את לשונו. אדם צריך ללמד את הבן שלו. לדע כל תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כן? הוא מביא את המדרש שהזכרנו. שהוא התלמוד שמפרש טעמי הלכות שבמשניות ובברייתות, ובקורם בדרשות הפסוקים בתורה, וגם את ההלכות שאין להם דרשם שם הלכה למשה מסיני, וכן דברי חכמים שיסמיכו במדרש הפסוקים, שנאמר, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה שכתבתי לאורתם, ומכל מקום, הלכות קודמות לאגדות. בגלל החיוב הזה, כותב הרב משה פיינשטיין ואגרות משה, אומר, הנהיג הגאון רב מאיר שפירא ונתקבל בעולם עניין גדול, אומר למה? מכיוון שיש
כמה מצוות בלימוד תורה. יש מצווה אחת, שאדם ילמד תורה, והגית בו יומם ולילה. אז הוא אומר, אם אדם ילמד מסכת אחת כל החיים שלו, אדם לקח מסכת, לא משנה, קלה, קשה, בבא בתרא, ברכות, ערוב, לא משנה, קח מסכת אחת, ילמד את הכל החיים שלה, אז הוא קיים את המצוות והגית בו יומם ולילה. אבל הוא לא קיים את המצווה שהזכרנו מקודם, של שמור ושמעת את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום. שיהיה המצווה לדעת את כל התורה כולה. שוב, כל התורה כולה לא בעומק שלה, כי זה ארוכה מארץ מידה. אבל את, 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 את הפשט שלה, אפשר? אפשר? אפשר ללמוד את כל התורה כולה. אפשר את כל פשט התורה כולה ללמוד. כן? אז הוא אומר, אם אדם ילמד מסכת אחת כל החיים שלו, הרי יש בזה מצווה, אבל לא קיים את המצווה של לדעת כל התורה כולה, שמור ושמעת כל הדברים האלה, כן? וכך הוא כותב שיש את המצווה של ללמוד את כל התורה כולה, וגם לזכור אותה, ומיד נדבר על זה. ועוד יש מצווה של והגית בו יומה ולילה, שהוא צריך ללמוד גם ביום, גם בלילה. יש דעה שאומרת, די בכך שאתה אומר קריאת שמע בשחרית וערבית, כך דעת רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אבל הרמב״ם לא פסק ככה, הרמב״ם פסק כמו רבי עמי, שאדם צריך ללמוד כל, גם בבוקר, גם בערב, גם ביום, גם בלילה, והגית בו יומם ולילה. זאת אומרת, יש שתי מצוות, אחת והגית בו יומם ולילה, תלמד פרק אחד בבוקר, פרק אחד בערב, זה מצווה אחת, מצווה שנייה, לדעת את כל התורה כולה. ובזה אדם צריך ללעת ולחזור על השס. אז אני מכיר אנשים, פה כבר למדו אותו 3 פעמים. אני מכיר אנשים שלמדו אותו 7 פעמים. 7 פעמים את כל השס כולו. 7 מחזורים את הכל. תגיד מי? אני מכיר, זה לא דווקא תמיד החכמים. בעיקר מה לבטים. אנשים שעסוקים, הייתי ביום חמישי, שעשו סיום השס בבנייני האומה, עמד שם טייס, מפקד טייסת, עסוק, יש לו על הראש, בטח אין סוף דברים, עמד שם, עשה סיום על השס, היה שם זמר, אודי דודי, עשה סיום על השס, מכיר פועלים שעשו סיום, אנשים... היה שם ילד אחד, פחות היא בן 13 עשה סיום על השס. ראיתי ילדים, ילדים אחרים, לא עשו סיום על השס, אבל כבר גמרו כמה מסכתות, לפני בר מצווה. זה מצווה על האדם, זה לא בשמיים. לא בשמיים. אדם יכול את כל התורה כולה ללמוד. לפני 7.5 שנים היה הרב צוקרמן, עשה סיום על השס ובעניין האומה, הוא והחתן שלו, והנכד שלו והנין שלו. 4 דורות עשו סיום על השס. אז אני פעם שאלתי אותו, עליו השלום נפטר, שאלתי אותו, הרב, מה הסוד שאתה ו4 דורות עשו סיום על השס? הוא הסתכל עליי, לא הבין מה אני שואל אותו. זכה להעמיד 4 דורות של לפני כחודש התגלה הסוד. לא עלינו, אשתו נפטרה, וסיפרו עליה בהספד שהיא הייתה ניצולת שואה. ועמדה לימינו בכל התלמיד, תורה שהוא העמיד בכפר הרואה. הגיעה הזמנה ללדת, והיה בדיוק שיעור של הדף היומי. אז אמרו, תקראי לבעלך, שיקח אותך לבית חולים. אמרתי, נקרא לבעלי, ומה עם השיעור דף יומי? ולא, כבר לימדו אותו כמה פעמים. אנשים זוכרים, יביא ממלא מקום, היא אומרת לה, אני לא אפריע לו. עלתה על אוטובוס, עם צירים, נסעה מכפר רואה לחיפה, עוד אוטובוס לבית החולים, באה לבית חולים, מי לבד אותה? לא, אני באתי לבד. וילדה, נו, עכשיו אתם מתפלאים איך 4 דורות זה... התורה ממשיכה שם, כי לא תשכח מפי זרעו. מסירות נפש ללימוד תורה. זה סיפור אחד. אז זה זכה הרב שפירא, הרב מאיר שפירא,
בזכות העצומה הזאת, שהיום זה עשרות אלפים בארץ, בעולם, לומדים וזוכים לקיים את ה... איך אדם מספיק ללמוד כל התורה כולה? רבי שמעון בר יוחאי אומר משל שני אחים שהיו מסגלים אחר אביהם. זאת לומדים ללמוד איך שאבא שלהם עשה, ואחד מצרף דינר ואוכלו, ואחד מצרף דינר ומניחו. מה זה מצרף? דינר זה סכום גדול. אוסף פרוטה פרוטה, מצרף אותה, נהיה דינר. אחד שומר, ואחד מבזבז, כן? זה שהיה מצרף דינר ואוכלו, מבזבז, נמצא אין בידו כלום. יש מצרף דינר ושומרו, מניחו, נמצא מעשיר לאחר זמן. כך תלמידי חכמים. למוד שניים שלושה דברים ביום, שניים שלושה פרקים בשבת, הכוונה בשבוע, שתיים שלוש פרשיות בחודש, נמצא מעשיר לאחר זמן, ועליו הוא אומר, וקובץ על יד ירבה. וזה שאומר, היום אני למד, מחר אני למד, היום אין לי זמן, טוב, מחר, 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 מחר אני שונה, נמצא אין בידו כלום. עליו אומר, אוגר בקיץ בן משכיל, נרדם בקציר בן מביש. זה אומר רשב"י. אתה רוצה ללמוד מה הסוד? התמדה. התמדה זה הסוד. באמת יש פסוק שנאמר בסיום ש"ס הראשון, תפרש צדיק א', אצל משה, אצל יעקב, אצל יהושע בן נון, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, אז הוא אומר לו ככה, חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. זאת אומרת, צריך חוזק, זה לא פשוט, לכבוש את הארץ, יש לך את הבית דין הבינלאומי בהאג, יש לך שטויות, ויגיד לך זה, יש מספיק כאלה של חצרות, אל תפחד! חזק ואמץ, אומר משה, השם ליהושע. כי אתה תנחיל את הארץ הזו אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. עוד ממשיך אחרי זה, פסוק אחרי זה, רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, אל תסור ממנו ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך, לא ימור ספר התורה הזה מפיך, כל הזמן, והגית בו יום ולילה, למען תשמור לעשות ככל כתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל, שוב הוא חוזר ואומר, הלא ציוותיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אליך בכל אשר תלך. זאת אומרת, יש שלוש פעמים ציווי על חזק ואמץ, פעם אחת על כיבוש הארץ, פעמיים על לימוד תורה. למה? כי צריך הרבה אדם בשביל לעשות, ללמוד ש"ס כל יום דף, כן? צריך חוזק ואומץ, לא לוותר, התמדה. זה מאוד חשוב. ולכן, אומר, זה מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי, קובץ על יד ירבה. כל יום התמדה. תמידים כסדרם, בבוקר, בערב. ללמוד כל יום, כך אדם... ואל יאמר אדם, איך אפשר ללמוד כל התורה שבעל פה כולה? הרי התורה אין לה קץ ותכלית, כמו שנאמר, לכל תכלה ראיתי קץ, רחבה מצוותך מאוד, ונאמר ארוכה מארץ צמידה, כי באמת ההלכות הנגלות לנו ולבנינו, יש להם קץ ותכלית, ומספר, וכן המדרשים שנתגלו לנו, רק שהתורה מצד עצמה, אומר האדמו"ר הזקן, אין קץ ותכלית אפילו לפשוטי דרשותי הצפונים, ורבי עקיבא היה דורש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות, ולא הגיע לתכלית דרשותיה. וכן אין קץ ותכלית לעומק טעמי ההלכות והפלפול בטעמיהם ודרשותיהם וכו'. אבל את פשט ההלכות יש קץ ותכלית. ואדם יכול ללמוד, כמו שאתם שומעים, לא פעם אחת, שבע פעם. יש יותר. אדם, את כל הש"ס כולו, זאת אומרת, כל ההלכות כולם, הוא לומד אותם כמה וכמה פעמים. ולכן הדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב, ואדם צריך להתמיד בו. ומי צריך ללמוד את התורה? כן? אז יש כאלה אומרים, נקרא לכם את המדרש,
שמה תאמר, יש בנו זקנים, יש בנו גדולים, יש בנו נביאים, יש רבנים שלמדו את כל התורה כולה, מה זה קשור אליי? אני פטור, כן? תלמוד לומר, כי אם שמור תשמרון, מגיד שהכל שווים בתורה. זה לא שייך רק לזקנים ורק לנביאים ורק לזה, זה שייך לכולם. וכן הוא אומר, תורה ציווה לנו משה, מורשה, קהילת יעקב, כהנים לוויים וישראלים, לא כתוב כאן, אלא קהילת יעקב, דהיינו כולם, כל הציבור צריך ללמוד תורה. וכן הוא אומר, אתם ניצבים היום, כולכם לפני השם אלוקיכם. כן? ולכן פוסק הרמב״ם, וככה גם נפסק בשולחן ערוך בהלכות תלמוד תורה, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה. בן עני, בן עשיר. כשאתה אומר עני, כל אחד אתה חושב על מי? הלל הזקן. עשיר, על רבי אלעזר, נכון? בן שלם בגופו, בן בעל יסורים. בן בחור, בן שהזקן גדול שדשש כוחו. אפילו היה עני המתפרס לצדקה, הוא מחזר על הפתחים, וגם אדם נשוי ואפילו בעל אישה ובנים, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה שנאמר, והגית בו יום ובלילה. כך פוסק השולחן ערוך. זה הלכה, כולם חייבים. לא שייך רק לאברכים, שייך לכולם. גדולי חכמי ישראל, מהם היו חוטבי עצים, מהם שואבי מים, מהם סומים, רבי יהושע היה פחמי, כן? סומים, רבי יוסף היה סומה, רבי ששת, ואף על פי כן היו עסוקים בתלמוד תורה ביום ובלילה, והם מכלל מעתיקי השמוע, מה פירוש מעתיקי השמוע? מעתיקי השמוע הכוונה אלה שהעבירו את התורה מדור לדור, רבי יוסף, זה אחד ממעבירי התורה לדור לדור, מעתיקי השמוע, כן? איש מפי משה רבנו. וכך מוסיף האדמו"ר הזקן ואומר, בהלכות תלמוד תורה שלו, וכן אמרו חכמי האמת, שכל נפש מישראל צריכה לבוא בגלגולים רבים, עד שתקיים כל התרי"ג מצוות במעשה, בדיבור ובמחשבה. ודיבור ומחשבה זה לימוד הלכותיהם. על דרך שאמרו חכמים, פסוק זאת תורת החטאת, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו לומד חטאת, כאילו הקריב חטאת. ולכן אדם צריך להתאמץ לפחות פעם אחת את כל התורה כולה ללמוד, כי זה התפקיד של הבן אדם, שלא יצטרך לבוא בגלגול פעם נוספת בשביל הדבר הזה. וזה כל אחד מישראל, אין בנושא הזה כלום. וצריך לדעת שהחיוב הזה של ללמוד תורה, כמו שאמרנו קודם, הוא לא רק לחכמים, אלא בעיקר לבעלי בתים. כי עיקר לימוד תורה זה למי שעובד. איך כתוב בגמרא? גדול הנהנה מיגיעו יותר מירא שמיים. נכון? למה? שבנהנה מיגיעו כתוב אשריך וטוב לך, ואילו בירא שמיים כתוב אשריך. לא כתוב טוב לך, לא כתוב לך. אז אומר הרמב״ם בפרק ג' הלכות תלמוד תורה, כל המשים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה, אלא יתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם, בריזת התורה, וקיבה מאור הדת, וגרם רע לעצמו, נוטל חייו מן העולם הבא, לפי שאסור בדברי תורה. כן? אלא מה האדם צריך לעשות? אהוב את המלאכה, ושנא את הרבנות, ולכן הדבר הטוב ביותר למי, מעלה גדולה היא למי שהוא מתפרנס ממעשי ידיו, זה הדבר הכי טוב, והוא יושב ועוסק בתורה. זאת אומרת, עיקר לימוד תורה, המצווה העיקרית של לימוד תורה זה שאדם עובד ולומד תורה, כמו הלל הזקן, כמו רבי יוחנן, כמו רבי יהושע, כמו רבי אליעזר, כמו הלל, כמו שמאי. זה העיקר לימוד תורה. זה העיקר. זה שיש אנשים שלומדים תורה ורק עסוקים בלימוד תורה, זה שעת הדחק. שעת הדחק. אין לנו ברירה.
רוצים להקים את התורה בעם ישראל, אז יושבים אנשים ולומדים תורה והם מתפרנסים מן התורה. אבל זה לא לכתחילה. לכתחילה זה שאדם שהוא עובד, עובד ועסוק, עובד בצבא, עובד בפרנסה, עובד פה, עובד שם, הוא יושב ולומד תורה, זה עיקר. שלא יגיד אדם, אברכים ילמדו את התורה כולה, אנחנו נלמד הלכות במנחה לערבית, לא? אתה שאתה עובד, אתה תעשה את הסיום שס, וזה המעלה הגדולה ביותר. אני זוכר לפני כמה שנים, הרב סבתו, שם יאריך ימיו הטוב ושנותיו הנעימים, הזמין אותי לסיום שס אצלו בישיבה, אמר לי, יש פה 101 מסיימי שס. אמרתי, וואה, תענוג, 101 אנשים סיימו את השס, תענוג. הגעתי לשם, באמת, היה שם 101 בחורים, אברכים מהישיבה שסיימו את השס, אבל היה שם אחד שדיבר. הוא לא היה אברך, הוא היה אחד מהגבירים שתורמים לישיבה. ואמר לו הרב סבתו, אתה תורם לישיבה, תלמד גם אתה תורה. אמר לי, אני לא יודע ללמוד תורה. מה אני ללמוד תורה? אני לא יודע ללמוד תורה. אמר לו, מה? אמר לו, בוא תלמד משנה. אני לא יודע לקרוא עברית בקושי, אני יודע את האותיות. אמר לו, בוא נלמד משנה אחת, לימד אותו משנה אחת, אחר כך עוד משנה, עוד משנה. אמר לו, בוא תעשה פעם אחת סיום על שס משניות, התאמץ, התאמץ, התאמץ. פעם אחת סיים שס משניות, כל שישה סדרי משניות. אמר לו, תשמע, צריך לחזור. משנה, כתוב רבי יוסף קארו, היה חוזר על המשניות. תחזור, חזר, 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 חזר 101 פעמים על שס משניות. אחרי 101 פעמים, אמר לו, טוב, עכשיו תלמד את העובדים אצלך פעמים, אמר לי, מה זה? יש לי אלפי פועלים, יש לו... אמר, תתחיל עכשיו ללמוד שעס גמרה? איך אני ללמוד שעס גמרה? אני, יש לי על הראש עסק של מסעיות שמסתובבות בכל ארצות הברית. הוא אומר לו, שעה ביום דרך הטלפון, אנחנו ללמד אותך את דף גמרה. אמר, בסדר, 7.5 שנים. כל יום טלפון, ניו יורק, ירושלים, מצפה יריחו, לומדים איתו דף גמרה. הוא סיפר שם כמה פעם, והכל תוך כדי שהוא מנהל את העסקים שלו. סיים את כל השעס, בא לארץ, עשה סיום. סיים את כל השעס. חוץ מ-101 פעמים שהוא מלמד, וחוץ מזה שהוא מלמד את העובדים שלו, משניות, כל חי פרקי משנה. זה עיקר לימוד תורה. עיקר לימוד תורה זה שכל אדם, איך אומר השולחן ערוך, כל אדם, אני עשיר, צעיר, מבוגר, זקן, בחור, חלש, חזק, חוטבי עצים, שואבי מים, אפילו סומים, חשוב. כולם, כולם. אתם ניצבים היום, כולכם, כולכם לפני השם לקחם. אז זה כותב הרב פיינשטיין בשו"ת שלו. אומר, אבל לפני שהיה התקנה של רב מאיר שפירא, אז אנשים היו לומדים, היה בכל מקום, חברת ש"ס, חברת עין יעקב, חברת זוהר, חברת תהילים, היו יושבים, וכל כאילו, אמר, כשהוא ראה שזה נחלש קצת, אז הוא תיקן את הדף היומי, שבזה אדם זוכה ללמוד את כל התורה כולה. ויש, כמו שהזכרנו מקודם, מצווה לא לשכוח. זה הפסוק, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עליך. והגמרא אומרת שיש בזה שלושה לאווים, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עליך. יכול אפילו מחמת אנסו, אומרת הגמרא לא, אם אדם נאנס ושכח, הוא פטור, כן? שנאמר, פן יסור מלבבך, במסירה מליבו הכתוב מדבר. אבל אם אדם לא חזר, לחזור על כל מה שהוא לומד כל הזמן, כן? ונקרא לכם מה שאומרת הגמרא. תנא דבר רבי ישמעאל, משל לאדם שמסר ציפור דרור לעבדו. ציפור מיוחדת, אמר לעבד שלו, תשמור לי עליה, כן? זה ציפור מיוחדת, פלא פלאים, אין כמותה בעולם, תישאר עליה. אמר לו
האדון לעבד, כמדומה אתה שאם אתה מאבדה, שאני נותן ממך איסר, בדמיה, נשמתך אני נוטל ממך. כך אומר הקדוש, אומר הקדוש ברוך הוא, נותן לכם את התורה, אתה לא יכול לעבד, רק ישמר לך, ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר הולך. למה? כי התורה זה חיים, הרבה תורה מרבה חיים. התורה נותנת חיים לעם ישראל, היא מחיה אותו. לכן אסור אדם לשכוח את התורה. כן? ואל יאמר, אומר האדמו"ר הזקן, השוכח דבר, למה לי, אם כל פעם שאני שוכח דבר מדברי תורה, אני מתחייב בנפשי, אולי עדיף לא ללמוד, וגם אנו. אם אני לומד, אני מתחייב בנפשי, אז למה לי ללמוד? למה אתחייב כשלמדתי ושכחתי? אומר האדמו"ר הזקן, כאילו, כי אם באמת לא למד, זה לא כאילו מתחייב בנפשו, הוא מתחייב בנפשו ממש, זה כאילו מתחייב בנפשו. כן? שאדם צריך להתאמץ וללמוד תורה, ולהשקיע בלימוד שלו, בלימוד, וגם לא לשכוח, גם לחזור. וזה אפשר, אם ילדים יכולים, מי לא יכול. ולא אמרו לו עליך המלאכה לגמור, אלא עניין שלא ימנע אדם מלעסוק בתלמוד תורה מחמת שהוא לא יכול לגמור, וידע את כולם מקוצר דעתו וכוח זיכרונו, אז כוח הרבה, אם אדם לא יכול, לא יכול, אבל תתאמץ, תנסה. מי אמר שאתה לא יכול? מי אמר שאתה לא יכול? יש כאלה אומרים, אני, כבוד הרב, אני לא יכול. אני יכול ויכול. יכול ויכול. הרבה מאוד אנשים שחשבו שהם לא יכולים, סיימו לא תש"ס פעם אחת, שילמו אותו פעמיים ושלוש, ואני מכיר. אנשים שלא עלו בדעתם, אתה אומר, כן, אני, אנשים פשוטים, אני מכיר בצפת. אתה לא חליפה ולא עניבה ולא פרק ולא כלום. מתמידים, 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 מתמידים. זה דבר שאדם יכול לעשות אותו. יש כמה הלכות שקשורות ללימוד השס, ואנחנו נלמד, נדבר אותם עכשיו, כן? שאלה ששאלו אותה הרב מאיר שפירא בעצמו. אמרו לו, בסוף מסכת ברכות, שבת, גם הרבה מסכתות זה ככה, יש חצי דף. האם זה נקרא, כשאדם מגיע לסוף המסכת, זה נקרא שהוא למד את הדף היומי, או לא? הרי זה לא דף שלם. לא נגיד לכם על דפים קטנים. דפים קטנים, בדרך כלל בגמרה, זה דפים הכי קשים. למה הם קטנים? כי יש להם הרבה רש"י, הרבה תוספות, הרבה רשב"ם, כן? אבל דפים גדולים, הדפים בדרך כלל הכי קלים. אבל חצי דף בסוף מסכת, כן? אומר, רק קיבלנו על עצמנו דף יומי, וזה רק חצי דף, כן? אז הוא אומר להם, כתוב בהלכה בשולחן ערוך, סימן רשיות, שאם אדם נודר על דעת אחרים, אז זה תלוי בדעת אחרים. הוא אומר, אנחנו שתכננו את הדף היומי, כך אומר מאיר שפירא, תכננו שנסיים את סיום הראשון בט"ו בשבט, ותכננו שיש דפים שהם סוף מסכת, שזה דף קצר. מכיוון שאתה קיבלת את הדף היומי על דעת התכנון שלנו, ואנחנו קבענו פה דף שלם, ובסוף מסכת חצי דף, אז אין פה נדר שאדם נדר והוא לא מילא אותו. כן? ועוד הוא מוכיח ממקורות אחרים בש"ס, למשל אם אדם כתב ספר תורה, אז בדרך כלל צריך להיות 60 שורות בכל עמודה, אבל בדף האחרון אין 60 שורות, יכול להיות פחות, גם יוצא ידי חובה, כן? ולכן הוא אומר, זה נקרא שאדם לומד דף למרות שהדפים האחרונים הם לא שלמים אלא חצאי דפים. ובכל מקרה, ראוי לאדם שיתנה, שיהיה בלי נדר, שלא יכניס עצמו לניסיונות בזמן דחק ואונס. זו תשובה אחת לגבי דף יומי.
לגבי שאלה שנייה, מה הדין אם אדם שכח יום אחד, לא הספיק יום אחד, מה יעשה? אז נגיד בתשעה באב, לומדי הדף היומי, ביום לא יכולים ללמוד, מה שהם יכולים לעשות, ללמוד בלילה, בלילה אחריו, אפשר ללמוד. אתה יכול להשלים את הדף היומי גם בלילה שאחריו. אבל אם אדם היה עסוק, כן? אז אני מכיר אנשים שגם כשהיה להם חתונה, סיפר לי מישהו, סיפר לי הרב אייל בצפת, הוא אומר, היה באיזה סיום מסכת, סיום ש"ס ברמת הגולן. אז סיפר הרב שלימד את הש"ס, הוא אומר שבמבצע צוק איתן, הודיעו לו שיש איזו משפחה אחת שלא עליהם, הבן שלהם נפצע קשה. הוא אומר, והתפקיד שלו זה ללכת להודיע למשפחות. זה התפקיד הכי קשה. הוא אומר, אני לובש את המדים, הולך לאותה משפחה, איפה האבא? אמרו, האבא נמצא במחלבה. הלכתי למחלבה, ראה אותי, הבין. אמרתי לו, בוא איתי לבית חולים. אמרו לי, מה עם האמא? איפה האמא? האמא במטה. הולכים למטה, אמרה, אתה מבינה? אומרת, מי זה? אלה שני ילדים בצבא. אמרו לה. אומר, טוב, התחלנו לנסוע לבית חולים. אנחנו נוסעים. באמצע הדרך, אומר, תעצור. ומה תעצור? שכחתי את הגמרא שלי, של הדף היומי. אומר, מה? אומר, אני, לא, הגמרא של הדף היומי, שכחתי אותה. תחזור חזרה. אומר, עצרנו בדרך. אומר, אני אביא לך גמרא. אומר, לא, תביא לי גמרא אחרת. את הגמרא שלי אני רוצה. אני, זה גמרא עם פירושים, שיננתם וזה, אני, גמרא אחרת לא יכולה, לא מבין בזה. צריך גמרא עם פירושים. חזרנו חזרה ליישוב, הבנו את הגמרא שלו, נסענו לדרך לבית החולים, הבן שלו שם על ערש דווי, והוא בדרך לומד את דף הגמרא. הוא לומד את דף היומי בדרך. הוא אומר הרב הזה, אני בחיים חשבתי שאני יודע מה זה אהבת תורה, יודע מה זה מסירות תורה. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אין התורה מתקיימת אלא מי שהעמיד עצמו עליה. זה הולך לבן שלו שבסוף לאדון נפטר, כן? במלחמה, נהרג במלחמה. ומה הראש שלו? לא להפסיד את הדף היומי. איזה מסירות נפש. איזה סניגוריה יש על עם ישראל. איפה יש עם כזה בעולם? יש דבר כזה בעולם? אין דבר כזה. אז טוב, הוא שואל שאלה, מה משנת חכמים שואל? מה יהיה אם אדם הפסיד יום אחד דף? האם הוא צריך למחרת להשלים? או אתה אומר, כמו קורבן, אם אדם לא יקריב קורבן תמיד יום אחד, עבר יומו, בטל יומו, בטל קורבנו, אתה לא יכול להקריב מחר פעמיים קורבן תמיד. אין לזה תשלומים. יש דבר, יש דבר שאין תשלומים. האם אם אדם יום אחד שכח, האם הוא יכול להשלים למחרת? או לא יכול להשלים למחרת? אז הוא אומר, זה כמו נדר. יש הבדל עם אדם, נדר להתענות ביום מסוים. הוא אומר, אני ביום שלישי מתענה. כן? ועבר יום שלישי, ולא התענה, הוא לא יכול לתקן. כי הוא נדר על יום מסוים. אבל אם אדם נדר סתם להתענות, הוא אומר, אני אתענה, תכנן יום שלישי, לא יצא לו, אז יום רביעי. כי הנדר הוא לא על יום מסוים, אלא הנדר, אני יום אחד אתענה. אז הוא אומר, מכיוון שבדף יומי, העניין הוא לא דווקא הדף ביום, אלא העניין הוא לעשות סיום על כל המסכת, על כל המסכתות, נכון? אם העניין שלך לעשות סיום על כל המסכתות, אז כן אדם צריך להשלים, וגם כן אם הוא לא יום אחד לא למד, אז למחרת תלמד שני דפים, בשבת תלמד שני דפים, יעשה השלמה למה שהוא חסר, מכיוון שאף על פי כן, עם הכל, צריך לזכור שאדם צריך לעשות השתדלות, כל פעם שהוא מקבל על עצמו, בלי נדר. על עצמו, אני מתחיל דף יומי, בלי נדר.
אני אשתדל מסכת ברכות, רק עכשיו אני אעשה מאמץ, אפשר, הרבה עושים את זה, אלפים, מאות אלפים עושים את זה, אתה לא תעשה את זה, למה לא תעשה? עוד שאלה יש, האם אדם שלומד דף ימי בהרהור יוצא ידי חובה? איך יכול להיות? יש כאלה, נוסעים לעבודה, פקקים ברוך השם יש, בזכות הפקקים, לומדים דף יומי. יש להם שיעורים מוקלטים, יש היום ברוך השם בכל שפה, יש לך באנגלית, בצרפתית, ברוסית, בספרדית, בפורטוגזית, כל שפה שתבקש יש לך דף יומי. אתה רוצה דף יומי קצר, בחצי שעה יש, בשעה יש, בשלושת רבעי שעה יש, עם תוספות, בלי תוספות, עם ראשונים, עם אחרונים, כל הסוגים. יש היום דף יומי, אתה, כל הסוגים שאתה רוצה. הבעיה היא שאתה שומע באוטו, אתה שומע ואתה לא מדבר. האם אדם יוצא את החובת דף יומי בצורה הזאת או לא יוצא? שאלה, נכון? אומר השולחן ערוך, בסימן ממזיין, שלא מברכים ברכת התורה על הרהור בדברי התורה. כן? לעומתו, פוסק כגון מבינה, באותו מקום, שגם מי שמערר בדברי תורה יצא ידי חובה. אז יש כאלה שכתבו, כך אומר המגן גיבורים, שלברך, אתה לא יכול לברך על הרהור בדברי תורה, אבל מצוות לימידת התורה אתה לומד. כן? ועל כן כתב השולחן ערוך הרב, שכל מה שאדם לומד בהרהור בלבד, ואפשר לו להוציא בפיו, ואינו מוציא, אינו יוצא ידי חובה. כי האדם צריך להוציא את הדברים בפיו. עצם מה זה שאתה מוציא בפה, כן, זה מצוות לימוד תורה. זה שאתה מלמד בהרהור, אתה לא יוצא ידי חובה. כן, ואדם צריך להשתדל לומר את המילים. אני יודע שיש כמה שם זה קשה להם. כן, כי הם רגעים עוד בהרהור. יש, כותב הרמח"ל, אומר, הדיבור שאתה מדבר בדברי תורה, הדיבור יש לו פעולה עצומה. למה הוא דומה? הוא דומה לזה שאתה מלבה את הגחלים באש. אומר, התורה היא כמו גחלים, כשאתה מדבר בדברי תורה, ודיברת בהם, אתה מלבה את הגחלים. אז אני יודע שיש כאלה שרגעים ללמוד בהירור, וזה יותר קל להם להתרכז, אבל יעשו מאמץ ויוציאו את המילים בפיהם, כן? עם זאת, יש פסוק אומר, מניין אפילו אחד, כתוב את פרקי אבות, שיושב ועוסק בתורה שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר, ישב בדד וידום, כי נטל עליו. מפרשים הרש"י והרמב״ם ורבנו יונה, שגם כשאדם יושב לומד תורה בדממה, במחשבה בלבד, גם הוא יצא, גם הוא מקבל שכר. לעומתם, רבנו יונה, מביא והברטנורה, אומרים שהכוונה בידום, הכוונה בלחישה, מחלוקת, כן? ועוד, מישהו הביא סברה, שכתוב, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, נכון? והגית בו יומם ולילה. אז הם מפרשים ככה. לכתחילה, לימוש ספר התורה הזה מפיך. זאת אומרת, תאמר דברי תורה. כן? אבל אם אתה לא יכול, אין לך אפשרות, אתה נוסע באוטו, אז תקיים והגית בו יומם ולילה במחשבה. לסיכום, אם אתה יכול ללמוד בדיבור, הכי טוב. זה עיקר מצוות לימוד תורה, שאדם אומר את הדברים, ויש דעה בגמרא שצריך לשיר את הדברים. למה? שהתורה נקראת שירה, כתבו לכם את השירה הזאת שימה בפיהם. יש בגמרא כתוב, כל הקורא בלא נעימה ושונה בלא זמרה, גם אני נתתי לכם חוקים לא טובים, משפטים לא ילכו בם. הגמרא אבל חולקת לזה. אומר רבי יוחנן, מה קרה לך? לא כולם יודעים לשיר. מה, כולם זמרים, כולם יודעים מקאמים, כולם יודעים לשיר. הגמרא דחתה את זה. אבל לכתחילה יש דעה שאומרת, לימוד תורה צריך להיות בשירה. שירה נגיד שלא חובה, אבל דיבור תשתדל. ואם אדם לא יכול, לא יכול. אז
הוא נוסע באוטו ושומע את הדיסקט עם ה... את, את, את ההקלטה או את השיעור, הוא לא יודע מה, שומע אותו במחשבה, בדיעבד יוצא. כן? לכל הפחות יוצא דחובת ידיעת התורה. ואם הוא יכול, לפחות חלק מהדברים, לומר בפיו, אפילו לא הכל, גם כן. בלבד שלא יהיה סכנה של חלילה של דברים אחרים. בסדר? יש שאלה. יש דפים, הרב אריאל שעלה בסיום השס ובנייני האומה, רבי יעקב אריאל מרמת גן, אמר יש איזה דף אחד מסכת קינים שלא הבנתי אותו. אמר, הוא סיים את השעה 7 פעמים, אבל איזה דף אחד הוא לא הבין אותו. פעם הרב, אמר לי הרב סבתו, יש כמה מקומות בשעה שעוד לא הבנתי אותם. אדם שלמד גמרא ולא הבין אותה. האם יצא ידי חובה? כן? המשנה ברורה בסימן נון, כותב השם המגן אברהם, שהלומד ואינו מבין מה לומד, אינו נקרא לימוד. כן? וגם מה שכתוב בגמרא, ליגרש, לעולם ליגרש איניש, ואף על גב דמשכח. אף אגב, זה לא ידע מה היא כאמר. הכוונה שהוא מבין קצת, לא מבין לעומק, לא מבין את הסוגיה, אבל מבין קצת. אבל המשנה ברורה אומר שהלימוד תורה, עיקר לימוד תורה, צריך להיות בהבנה. וגם כשאדם קורא את משנת איזו מקומן, הוא צריך להבין את מה שהוא אומר. ומי שמסתכל בספר ההלכה הראשון שהרב הוציא, יש שם פירוש ליג מידות, שהתורה נדרשת בהם. להבין אותם. כי אם אתה לא מבין מה אתה אומר, עיקר מצוות לימוד תורה זה בהבנה. אדם צריך להשתדל להבין. אז אם כן, אדם מגיע לאיזה דף, לא מבין אותו. כן? ולא היה בשיעור שיכול, שאין שם את הרב שיכול להסביר. האם יש ערך לעובדה שהוא עובר על הדף בלי להבין? כן? כותב האדמור הזקן, עיקר מצוות לימוד תורה זה בהבנה, ואף על פי כן, יש לאדם לעסוק בכל התורה, גם בדברים שלא יוכל להבין, ולעתיד לבוא, יזכה להבין ולהשיג כל התורה שעסק בה בעולם הזה, ולא ישיגה מקוצר דעתו. זאת אומרת, אדם, במיוחד שאדם לוקח על עצמו משימה לעשות דף יומי בכל השעס, אנחנו יכולים להבטיח לו שיש סוגיות שהוא לא יבין. יש סוגיות שלא תבין. אז בפעם האופנה שאתה עושה סיום השעס, לא תבין. פעם שנייה, תבין עוד כמה חלקים. פעם שלישית, תבין עוד כמה חלקים. תבוא אחרי 120 עונה הבאה, תגיד, ריבונו של עולם, למדתי את השעס כמה פעמים, יש כמה סוגיות שלא הבנתי. מה אגיד לך, הקדוש ברוך הוא? מה נראה לכם? יש כתוב. חכם בני, כן? בני, אם חכם לבך, ישמח ליבי גם אני. אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין לי אלא אביו שבארץ, אביו שבשמיים מניין, תלמוד לומר, גם אני, לרבות אביו שבשמיים. כשאתה עושה סיום מסכת בארץ, אבא שלך בשמיים שמח, וריבונו של עולם שמח. בני אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני. גם אני לרבות הקדוש ברוך הוא. אומר רבי שמעון בן מנסיה, גם הקדוש ברוך הוא שמח. אז אם אדם בא לשמיים אחרי 120, אומר ריבונו של עולם, למדתי, התאמצתי, למדתי דף יומי, יש כמה מקומות שלא הבנתי, תוספות אחד לא הבנתי, מרשה אחד לא הבנתי. הקדוש ברוך הוא משלים לו, כן? מלווה לו, עוזר לו. ולכן גם אם אדם לא הבין איזה מקום אחד, שלא יחשוב שהדבר הזה, הוא השתדל, כמו שאמרנו, עיקר לימוד תורה, זה בזה שאדם מתאמץ ולומד, אבל חזק ואמץ, כמו שאמרנו, יש את העניין להתאמץ בלימוד תורה, אבל גם בזה יש מעלה גדולה. יש עוד דבר חשוב, נזכור, שיש מצוות מסיבה כשאדם מסיים מסכת.
נגד מה, לא, משתדר. לא, אני זוכר, היה לי שכן, קראו לו הרב רנן, השם יקום דמו. היה גר פה, אחר כך עבר לגור בתל רומדה בחברון, והוא היה, אני זוכר, כל שבוע מסיים מסכת. כל שבוע. הייתי שכן שלו, כל שבוע דופק, בוא, סיימתי מסכת. כל שבוע היה מסיים מסכת, כל שבוע. אני אומר, מתמיד, רציני. הגמרא אומרת, אמר רבייה, תיתי לי, דכי חזין עצום מרבנן תשלם, אסיך תאבין היום אתה ולרבנן. כשאני רואה מישהו שלמד מסכת, אני עושה לו יום טוב, אני מביא לו את הסעודה. אני עוזר לו שיהיה שמחה. ולכן, מסביר הים של שלמה, אומר, מה זה יום הטבע? זה לא אני והוא. נגיד, אני הבאי הראש הישיבה. אז נגיד, ראש הישיבה שמח שהתלמיד שלו עשה סיום מסכת. כן? אבל היום הטבע לרבנן, זה לכולם הוא היה עושה סיבה. גם מי שלמד, גם מי שלא למד. גם מי שלא למד, אם השותף המסיבה, יש לו שמחה, איזה יום טוב. כן? ועל כולם יש מעט השמחה. אלא למה, למה הבעיה בעצמו היה עושה את היום טוב? מכיוון שהוא, זה, כתוב שאדם מלמד תורה, אז מתלמידה יותר מכולם, יש מעלה מסוימת גם, מה זה גדולה, גם לתלמיד עצמו. ויש עוד מקור לכך שאדם צריך לעשות מסיבה בשעה שהוא מסיים לימוד מסכת. הגמרא אומרת, לא היו ימים טובים לישראל, כט"ו באב ויום הכיפורים. הגמרא אומרת, יום הכיפורים אנחנו מבינים למה. מובן למה עושים יום טוב. אבל למה עושים, למה אתה אומר שט"ו באב זה יום, לא היו ימים טובים לישראל כמו ט"ו באב? אומרת הגמרא, מכיוון שביום הזה היו מסיימים את מצוות איסוף העצים למערכה. כל שנה היו אוספים עצים מיוחדים, מנקים אותם מתולעים וכו', כדי שהעצים האלה יהיו למערכה על המזבח הנחושות שנמצא בחוץ, כן? ומכיוון שהם סיימו את המצווה, כי מטו ואב יותר לא אוספים עצים, כי מטו ואב תש כוחה של חמה, אז עד טו ואב הם התאמצו, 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 הגיעו לסיום המצווה, אז על זה נאמר, לא היו ימים טובים לישראל, כשאדם זוכה להשלים מצווה, מתחיל במצווה וסיים אותה וגמר אותה, אז עושים על זה יום טוב. מכיוון שעושים על זה יום טוב, אז כל שכן סיום מסכת עושים על זה יום טוב. ומקור שלישי יש, כתוב על שלמה המלך. שלמה המלך, נקרא לכם, זה מדרש רבה, רבי שמעון בשם רבי שמעון בן חלפתא, מספר שהיה פעם משל, אומר משל, לאהוב של המלך שהיה גדל בביתו של המלך. אמר לו המלך לאהוב שלו, שאל מה אתן לך. אמר, אם אני מבקש כסף וזהב, אתן לי. אבל אם תבואות למרגליות, אתן לי. אבל יש לי משהו יותר טוב לבקש. את הבת של המלך. אם יש לי את הבת של המלך, יש לי הכל. כך היה אצל שלמה המלך. בגבעון נראה השם אל שלמה בחלום הלילה. ויאמר אלוהים, שאל מה אתן לך. אמר שלמה, אם ישאל כסף וזהב, ועבדים טובות ומרגליות, הוא נותן לי. אלא הרי אני שואל את החוכמה, והכל בכלל, הדו עוד הכתיב, ונתת לעבדך לב שומע. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלמה, חוכמה שאלת לך, ולא שאלת עושר ונכסים ונפש אוהביך, חייך, החוכמה והמדע נתון לך, ועל ידי כך עושר ונכסים אתן לך, מיד ויקד שלמה ועיני חלום. אמר רבי יצחק, חלום היה, עומד על כנו, חמור נוהק, הוא יודע מה נוהק, ציפור מצייצה, הוא יודע מה מצייצה, רואה שלמה שהוא זכה, מיד ויבוא שלמה, ויבוא ירושלים ויעמוד לפני ארון ברית השם, ויעל עולות, ויעש שלמים, ויעש משתה לכל עבדיו,
אמר רב אלעזר, מכאן שעושים סעודה לגמרא של תורה. יש לנו שלוש מקורות, שמהם אנחנו למדים שכאשר אדם עושה סיום מסכת, עושים סעודה. ממש סעודה. אז אני הייתי כל מיני סוגי סעודות. יש כאלה, אני זוכר שפעם הייתי, היינו לומדים מסכתות בצפת, היינו גורמים את המסכת, כל האנשים של הבעלים של האלה שהיו בזה, היו עושים סעודה, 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 על האש, וכל המטעמים, העיקר שהבעלים ימשיכו ללמוד תורה. אני בישיבה בצפת שעושים סיום מסכת, מביאים בורקס טיב, כוס קפה, גם סוג של, יש כאלה מביאים בסקיביטים, זה גם בסדר, אבל כאן כתוב סעודה, סעודה. יום הטבע! יום הטבע! יום, מה זה? יום טוב. עכשיו יש סיפור. הים של שלמה, אמר ז"ל, אמר יום הטבע, אם יום הטבע, אז בואו נברך שהשמחה במעונה. מספר הים של שלמה, שהיה אחד מגדולי הפוסקים, הוא מספר שהוא החליט שבסיום מסכת, כן, אין לך שמחה יותר לפני הקדוש ברוך הוא מסיום מסכת, שאין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אל ארבע עמות של הלכה, לא פחות פדיון מבן, הראיתי פעם אחת הלכה למעשה, הוא כותב, במסכת בבא קמא, לברך שהשמחה במעונו, ביום סיום מסכת. מתבלבל השמחה במהומות גדולות, על ידי סיבות קשות. הוא אומר, ובאמצע המסיבת סיום של, של המסכת, נהיה רעש, ויכוחים, צעקות, התבלבל השמחה. והוא אומר, ואני הבנתי למה זה התבלבל, כי משמיים רמזו לי, כן, אל תחדש חידושים כאלה. לא נהגו לברך שהשמחה במעונה בסיום מסכת, אל תחדש. עברתי על דברי רבותיי, שלא שמעו מעולם דבר זה, ולא כתבו אלא בחתונה ופדיון הבן ובמילה, אבל במצוות אחרות לא, ובוודאי כל דבריהם דברי קבלה, ומוסדות פנימיים, על כן, אין, לא תקנו, אני לא יכול לתקן, אני השם, הוא אומר, אי אפשר לחדש ברכות, מה שלא לא זכו. טוב, מה שעשינו היום, קצת למדנו הלכות של דף יומי, כמובן שמה שלמדנו היום זה קצת מן הקצת, זה הכל בשביל לתת לאדם תיאבון, כן? יוסף חכם, יוסף לקח, כן? שאדם מקבל איזה תיאבון, נגיד, אני אנסה, אפשר, זה לא בשמיים היא, ובאמת זה דבר שהוא ממש דבר חשוב. וצריך לומר לסיום, רב מאיר שפירא היה לפני השואה. עכשיו זה המחזור ה-13. הוא התחיל את, את העבודה שלו, ובאמת זכה. זכה ודבריו נשמעו. כתוב כל מי שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. תחשבו אדם, 13 כפול 7.5, כמה סיומי ש"ס בעולם נעשו בזכותו. איזה זכות יש לו בשמיים, איזה נחתוח, איזה סנגוריה יש בשמיים. כן? מספרים שהאדמור מגור אמר לו, אני לא מקנה בך על התקנה שתיקנת, אני מקנה בך על המעלות שהיו בך, שמכוחם תיקנת את זה. איזה מצווה עשית לפני כן? מספרים עליו שהיה לו כל שאיפת חייו הייתה לרומם את קרן התורה ואת קרן... להקים שכינתה מאפרה, זה היה העניין שלו בחיים. והיה אוהב ישראל למדרגה ראשונה. זה היה הרב מאיר שפירא, אוהב ישראל למדרגה ראשונה, ובזכות זה שהייתה לו אהבת ישראל, ואהבת השם, ורצון לקדש שם שמיים ברבים, זכה והתקנה שלו התקבלה בעם ישראל. זו זכות גדולה, והלוואי נזכה אנחנו גם כן להתחיל ולסיים עוד מסכת ועוד מסכת. אל תפחדו. אדם יגיד, אני בלי נדר, מקבל לעצמי, אנחנו מתחילים, אתמול התחלנו, נכון? אדם עוד יכול להספיק, לעלות על העגלה, ואם יזכה לסיים, איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות. יהי רצון שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת שי מרדכי בן דוד,
מנחם מנדל, שמלאו שנתיים לפטירתו היום, לרפואת כל חולי עמו ישראל, בתוכה משה, שלמה בן סולטלה, וגם לעילוי נשמת מרים בת חנה, שרה בת אסתר, להצלחת נועה בת דבורה, יהי רצון שיהיה להצלחת כל כלל ישראל, שנזכה כולנו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות וקיים את כל דברי תלמוד תורה באהבה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדים. Amen.